באתי לחקירה, באו ולקחו אותי, ואני עברתי על יד קבר רחל, הכביש. קבר רחל, אז בזמני, היה פשוט דבר יחיד במינו, שלא, חוץ מעיצים וקצת שיחים, לא היה שום דבר. בית לחם הייתה מאוד קטנה. ועברתי על יד קבר רחל וחשבתי בליבי, אני על ידך, אני זוכרת את התמונה הזאת ששלחו לחוץ לארץ, גם את הכותל וגם את קבר רחל, ואני עכשיו על ידך. אז אמרתי לה, דיברתי אליה, אמרתי לה, את אמא שלי, אני מתרגשת, תעזרי לי. בכל זאת הייתי ילדה צעירה. פעם השלישית שנחקרתי, ואני זוכרת את זה כל פעם שהייתי עוברת, אני, עד שלא היית, לא, העין לא קלטה, לא ראתה את הקבר, כל הזמן הסתכלתי, צד שמאל, ככה, מבית לחם צד שמאל, מירושלים קצת יצד ימין. כמה, ככה זה נתן לי, גם זה נתן לי עדות, שאני הגעתי אלייך. זה שבשבו בנים לגבולם, זה היה כל כך חזק, זה היה כל כך חזק. וגם זה חיזק אותי, וזה גם אמר לי, אני שייכת, אני לא סתם באה לקחת, אני שייכת.